חיפוש מוצר ב-eBay <באיבא> לפי קטגוריות ומאפיינים זו טכניקה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מעניינת. אנחנו יכולים להגיע להרבה מאוד מוצרים בלי ההגבלות של מילות מפתח, מהסיבה הפשוטה ש-eBay מזמין אותנו לעשות קניות לפי קטגוריות. כלומר אני יכול להסתכל עכשיו בתוך קטגוריה מסוימת ולראות את כל תתי הקטגוריות ולהתחיל להתמקד לאט לאט דרך סיור בתוך הקטגוריות האלה למוצר שמעניין אותי. אז בואו ננסה להגיע ל-New Balance Shoes, לאותם נעליים שעניינו אותנו קודם. אז בואו ניגש לקטגוריית Closing, Shoes and Accessories. אז אנחנו כמובן נכנסים לתוך הקטגוריה הזאת, ואיביי מראה לנו עכשיו שבתוך קטגוריית Clothing, Shoes and Accessories יש עוד עשרות תתי קטגוריות שאנחנו יכולים לבחור מתוכם ולהתמקד במוצר שמעניין אותנו. אז לדוגמה, בואו ניגש לקטגוריית של Men's Shoes. בואו נראה אם יש לנו פה Men's Closing, הנה Men's Shoes. יש לנו כאן את כל ה-Mans Shoes שאני יכול בקליק אחד להגיע לכל הקטגוריה הזאת. לחצתי על, הקטגוריה, על תת הקטגוריה Men's Shoes, ואי-ביי מציג לי עכשיו 221,000 תוצאות חיפוש. של כל המוצרים שהם מופיעים בקטגוריית Men's Shoes, תחת הקטגוריה Clothing Shoes and Accessories. שימו לב שבחלק העליון אנחנו רואים בדיוק איפה אנחנו נמצאים. כאן מגיעה אה, טכניקה מאוד חשובה, שאיביי מאפשר לנו לצמצם את החיפוש שלנו לפי מאפיינים. שימו לב שאני יכול לבחור פה לפי מידה, US size, מידה אמריקאית, כאשר ליד כל מידה יופיע לנו מספר תוצאות החיפוש. שיהיו רלוונטיות לנו באותה בחירה. אז אם עכשיו נבחר מידה 12. בחרתי מידה 12 ומתוך 121 אלף תוצאות, הנה יש לנו רק 19 אלף. מה הסטייל שאנחנו רוצים למוצר שלנו? כמובן שיש לנו פה אופציה לבחור יותר מסטייל אחד ואנחנו נוכל לבחור כמה סטיילים, כלומר תראה לי גם נעליים שהם אתלטי או אתלטי אינספיירד או קז'ואל וגם תראה לי את כל מה שהוא not specified. כאשר ליד כל בחירה שלנו אנחנו יכולים לראות את כמות התוצאות הרלוונטיות שאי-ביי ייתן לנו. אז אחרי הבחירה הזאת אי-ביי מסמן לי את התוצאות שבחרתי ומצמצם את תוצאות החיפוש לפי הבחירה שלי. כך אנחנו יכולים גם להמשיך ולבחור לפי צבע ואת רובנו בדרך כלל יעניין המצב של הנעליים. שוב, כפי שהגדיר המוכר את הנעליים או את המוצר עצמו אנחנו יכולים לראות אה, ולבחור מתוך, ה, אה, מתוך החלקים האלה שיש לנו פה בחלק השמאלי בואו לדוגמה נראה את כל מה שהוא New Inbox אז יש לנו כמובן 3000 תוצאות ולאט לאט אנחנו יכולים להגיע אפילו לברנד הספציפי שלנו הנה New Balance יביא לנו 49 תוצאות חיפוש בלבד 49 תוצאות חיפוש, כולם במידה 12, כולם אתלטיק או אתלטיק אינספיירד, ולא הקלדנו אפילו לא מילת מפתח אחת. למה חשוב לזכור להשתמש בטכניקת החיפוש לפי קטגוריות? מהסיבה הפשוטה שלפעמים יש מוכרים שאכן מוכרים את מה שאנחנו מחפשים ומציגים באיבה את המוצר שאנחנו מחפשים, אבל לא כותבים את מילות המפתח כמו שהיינו מצפים שהם יכתבו. למה אני מתכוון? שימו לב שיש לנו פה צבע black שבחרנו אותו פה בסינון. Main color black, אבל שימו לב שבכותרת המוצר המוכר הזה סימן את זה שהנעליים הם בצבע שחור על ידי אותיות bk ולא כתב במלואה את המילה black. המשמעות היא שאנחנו רואים יותר תוצאות חיפוש שיאפשרו לנו לבחור מיותר אפשרויות את הנעליים שלנו או כל מוצר אחר שאנחנו מחפשים.